כדור טוב עכשיו, נשלח. השתחררות טובה מאוד עכשיו של מוגרבי. הנה המסירה, אבל הכדור הזה נעדף על ידי אופיר מרציאנו. כדור עכשיו לירו בלו. בלו מנסה להשתחרר, מוצא טוב את אינברום. אינברום מצליח להשתחרר, והנה 1-0 של אשדוד. בדקה 21, איזה מבצע מדהים של אור אינברום. מקבל כדור פנטסטי, מצליח לעבור את הבלם. רן קדוש יוצא, מקשיט מעליו בצורה נהדרת. גול של חלוץ גדול. מוגרבי עכשיו מכניס כדור טוב. יש שם נפילה, אבל אין כאן עבירה. הנה הכדור הזה עכשיו לאסמאעיל ריאן, וזה יכול להיות מצב מצוין. ריאן מכניס את הכדור, הנה הנגיחה, ואופיר מרציאנו עודף את הכדור. פפדופולוס עם הנגיחה, מרציאנו יורד טוב, לא פשוט בתנאים האלה של המגרש. שוב ורטה מוציא כדור לעברו של ירו בלו, אוטמן נוגח פעם אחת, דוידוב מחזיר את הכדור, והנה כדור טוב עכשיו למורד אבואנזה, והוא משתחרר, והוא כמעט עושה 2-0, הכדור עדיין אצל אבואנזה, ודוידוב עכשיו מעל השער. איזו הזדמנות. דוידוב עם הרמה לתוך הרחבה, והנה 2-0 למועדון ספורט אשדוד. תום מונדי נדמה לי הוא זה שכבש. אנחנו מיד נראה, מגיע כמו טריילר מאחורה, אף אחד לא שומר עליו. נגיחה קלה פנימה, ו-2-0 מוצדק לחלוטין של אשדוד כאן בדוחה. שוב בלו. הנה עוד פעם תום מונד מקבל מצב טוב. הנה אינברום, ורן קדוש עודף את הכדור. ריאן מנסה להרים דרך השחקנים. מוגרבי עכשיו. שוב ריאן מכניס עכשיו כדור, וכמעט שער עצמי של יאיה פטי. והנה הכדור מגיע למורד אבואנזה. מורד אבואנזה עכשיו במצב טוב, מחכים למסירה, ומורד אבואנזה הולך על ביתה, וקדוש עודף את הכדור. אוטמן, מוגרבי מכניס כדור טוב, ועדיין מוגרבי, הכדור הזה עדיין לא יצא, והנה 2-1. פירס מוגרבי מנסה להכניס פעם אחת כדור רוחב, לא מצליח. פעם השנייה הכדור הזה פוגע בגדיר ונכנס פנימה. השער התשיעי של מוחמד גדיר העונה. ירו בלו עכשיו משתחרר יפה, יש לו את אינברום מקבל את הכדור, וזה 3-1 לאשדוד, פחות מדקה מהשער של סכנין. ירו בלו משתלט על הכדור, יוצא קדימה, רואה את אינברום חופשי, ואינברום מסיים, כבר אמרנו היום, כמו חלוץ גדול. 3-1 לאשדוד בדקה 73. מרציאנו עם הרחקה רעה, הכדור מגיע למוגרבי, וזה 3-2. איזו טעות קשה של אופיר מרציאנו, שמוסר את הכדור הישר לפירס מוגרבי, אומר תודה רבה, נכנס לרחבה ומחזיר בדקה 80 את סכנין למשחק. 3-2 לאשדוד. כדור עובר את יאיה פטי, וגדיר מצליח להשתלט על הכדור. גדיר החוצה. איזו הזדמנות למוחמד גדיר. טעות גם של יאיה פטי, גם של מיקי סירושטיין, אבל הביתה של גדיר חומקת החוצה, ואוראל גרינפלד מסיים את המשחק. אשדוד מנצחת במשחק דרמטי 3-2 בדוחה את בני סכנין.